אוקיי, שלום לכולם, כאן ספלשקראפט, וכן, היום אני רוצה לנסות את האמבון. מי שיודע מה זה, אני רוצה לעשות תחרות לראות מי יהיה זוכה. מי שמכיר את האתר סטים, אני הולך לתת לו כובעים נדירים אש לטים פורטרס 2. אולי גם משחקים בחינם למי שיהיה מלך האמבון. כפי שאתם יודעים, או שלא יודעים, אני לא הכי טוב באמבון, אני די גרוע, אבל אני תמיד מנסה. כן, בואו נתחיל. כמו שיודעים, אמבון הכי טוב מתחילים ברגליים. ואחר כך ממשיכים עם החזה. הנה. ואחר כך פה. אז. רגע, אני אסדר את הרגל. שתהיה נוחה. ואחר כך ממשיכים עם אוקיי? אז מה אתה מצלם? אמבון. אמבון. אתה כנראה לא מכיר את זה. אני בזה. יפה! לא, הכי יפה. אני מלמד את עצמי איך לעשות אמבון. אתה לא יודע איך עושים אמבון. תביא. אז תראו, עוד משהו קטן אחד. תסתכלו איך אני אעשה טלפורטציה מכאן לשם. יאללה. רואים? רגע. היי. לא רואים אותנו טוב. יאללה, אתה בא נעצור סרטון, אני רוצה לראות. האמת היא לא, לצופים, יאללה, תמשיך. כן, אז המבונג, אני אראה לכם איך עושים את זה. עכשיו, מלך האמבון שהיה באריאל